מה כוחה של מצווה אחת? זה הסיפור היום. פעם אחת פקדה מגפת החולרה לא עלינו את קהילות ישראל, באו לה בעל שם טוב הקדוש, וביקשו ממנו, כבוד הרב, תתפלל ממנו שיסור הקללת מוות הזאת שיש פה, השם ישמור, אנשים נופלים כמו זבובים. אמר להם הבעל שם טוב, צפה למרחוק, אמר להם, בכפר פלוני, במרחק של כמה קילומטרים מכאן, יש אדם שקוראים לו ככה, השם של האבא שלו ככה, כדי שתהיו בדיוק על איזה בן אדם אני מדבר, תיסעו לשם וחפשו אותו. כשאתם תמצאו אותו, אל תעזבו אותו, תשגעו אותו, עד שהוא יגיד לכם יוציא בפה, בעזרת השם תסור מכם הצרה הזאת. עד שלא יגיד לכם את המשפט הזה, אל תעזבו אותו. פשוט אל תעזבו אותו. נסעו האנשים אל הכפר וחשבו בליבם, מה הם חשבו? בטח זה צדיק נסתר, ירא השם, גדול וקדוש, הרי הבעל שם טוב, הוא בעצמו לא ביטל, הוא שלח אותנו למישהו אחר שיבטל, אז בטח זה איזה צדיק נסתר, אם לא כמו הבעל שם טוב. מי זה הצדיק הזה? כשבאו לכפר שאלו, איפה גר פלוני בן אלמוני? שאלו, אמרו להם, אין כאן אדם ובטח שהוא לא קדוש, שזה השם שלו. פה בכפר? התבלבלתם? תמו אנשים מאוד, אבל אמרו אם הבעל שם טוב, שלח אותנו, הוא לא מתבלבל. ה-GPS של הבעל שם טוב לא מתבלבל. שאלו, אולי יש כאן בן אדם אחר, גם אם לא קדוש. יש בן אדם שהשם שלו ככה, עזבו קדוש, עזבו צדיק נסתר, עזבו כל התארים שלפני. הרב, הגאון, הגדול, הקדוש, המקובל, תורידו את זה. יש בן אדם שקוראים לו מוישה בן צילה. יש בן אדם כזה בכפר. יש. לא ידעו אנשי הכפר לענות להם, עד שאמר אחד מן הכפריים, רגע, יש כאן שיקור אחד. יש כאן שיקור אחד בשם הזה. מה תרצו ממנו? הוא בטח עכשיו שוכב על המיטה, והוא לא מבדיל בין ימין לבין שמאל שלו. הוא שיקור, הוא כל הזמן שיקור. הלכו אנשים אל הבית של השיקור, כשפתחה אשתו את הדלת, סיפרו לה שהרבי הקדוש מן העיר, הבעל שם טוב הקדוש, מהעיר משבוז, שלח אותם אל בעלה. אמרה אישה, מי מכיר הכי טוב את אותו? אני אשתו. צחוק עשה מכם אבכם. הלא תראו בעצמכם, הנה הוא ישן. מה? ותשאלו אותי, מה יקרה עוד שעתיים? הוא ישן. זה, כל היום הוא ישן. שוטה, ישן, ישן, שוטה. לא משנה הסדר. אז הוסיפה וסיפרה במרירות, כי בעלה, אמרו לה, למה הוא ככה? אז היא סיפרה להם, בעלי היה עשיר מופלג, אלא מה? התהפך עליו המזל, והוא נהפך, והתהפך עליו המזל, ואז הוא נעשה גם עני, אבל גם שיקור. הוא נהיה שיקור. ישן, ישן, ישן ושוטה, ישן, ישן, ישן ושוטה. איכשהו מתעורר, שוטף פנים קצת כדי להתעורר, לוקח את הבקבוק יין השרף ושוטה אותו עד שהוא נופל ונרדם עוד פעם. זה מה שהוא עושה כל היום, גמרנו. ככה המנהג שלו שנים רבות. אם תרצו לדבר איתו, תעשו את זה מיד כשיתעורר מהשינה שלו, כי מיד הוא יתחיל לשתות עוד פעם עד שירדם. תחכו שיתעורר, איכשהו מתעורר, דברו איתו. כי אם לא, הוא ישר מתחיל לשתות עד שהוא נרדם. פעלו אנשים. ושוב שאלו אותו על ההתנהגות של בעלה, אבל לא שמים, אמרו, רגע, טוב, אולי ככה הוא עושה לך, כי את לא יודעת, אולי הוא קם בחצות, משחק אותה ועושה תיקון חצות, ולומד קצת תורה, ושאלו אותה עוד פעם, זה אמיתי, אין בו שום דבר טוב, איזה משהו קטן של קדושה, את לא ראית בו? אמרה להם, אינשאללה. אמרה להם, אינשאללה. וכיוון שהם האמינו לדברים שאמר להם, הבעל שם טוב, חסידי מה שאומר הרב הם עושים, אין שאלה. חיכו בסבלנות עד שהשיקור הזה יתעורר. ברגע שיתעורר, מהר השיקור לשלוח את היד, מה הוא עושה? זה לא נטלה, זה בקבוק יין. לבקבוק יין. האנשים עצרו אותו. אמרו לו, נשלחנו אליך כדי שתבקש מהשם יתברך שיסיר מעלינו את כללת המגפה. אמר להם, אני צמא. אמרו, תניחו לי ואני אשתה, אני קצת אשתה ואז אני אדבר איתכם. אמרו לו, אנחנו לא נותנים לך לשתות. עד שאתה לא גוזר שתסור המגפה, אתה לא שותה. הסכימה שיתקור. אמר, אין בעיה, תגידו לי מה אני צריך להגיד, אני לא יודע מה צריך. אז אמרו לו, תחזור אחרינו. הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. ברחמיו, ברחמיו. יסיר מעליכם, יסיר מעליכם את המחלה. את המחלה. ועכשיו, הניחו לי. זהו, הוסיף. זהו, הנה, יסיר מעליכם את המחלה, ועכשיו עזבו אותי בשקט. כשחזרו החסידים אל משבוש, נודע להם שבאותו הרגע שהוציא השיקור הזה, את המילים מהפה שלו, נעצרה המגפה. באו החסידים לבעל שם טוב וסיפרו לו את מה שקרה. אמרו לו, כבוד הרב, אתה יודע, אנחנו לא. מה זה, מה הולך פה? הוא שיקור קלות כפשוטו. הבן אדם רק שותה כל היום. התעורר, אמר לנו משפט אחד, נעצרה המגפה? מה זה, מה הולך פה? פתח הבעל שם טוב וסיפר, תראו מה כוח של מצווה אחת. האדם הזה היה סוחר גדול, עשיר מופלג, וגם יפה תואר ויפה מראה. פעם אחת הזדמן אל ביתה של גויה אחת. האלמנה של אחד משרי המלכות, וכשהוא ראה את היופי שלה, איזו אישה יפה יפייה, אז הוא חמד אותו, היא חמדה אותו בליבה, ואמרה לו, כשהיא ראתה את היופי שלו, של אותו עשיר, אז היא רצתה אותו, היא חמדה אותו בליבה, והיא אמרה לו, אתה תהיה לי לאיש ואני אהיה לך לאישה, ומה אתה צריך את האישה הזאת שיש לך? אתה בחור יפה, תראה איך היא נראית, מה זה? בוא.
הלא אם תתרצה לי, כל כספי וזהבי, כל האוצרות, כל הבתים, כל השדות, זה יהיה שלך. תעזוב את האישה הזו שלך. תבוא איתי. אם תהיה לי לבעל, תהיה לשר בין השרים. לא רק כסף יהיה לך. יהיה לך גם כבוד, יהיה לך שררה, יהיה לך מלוכה, יהיה לך הכל. ועוד אתה תעלה עליהם, כי אתה בן אדם חכם. אתה תהיה הכי טוב. אמר לה האיש, אני לא מסכים, אלא אם כן תכיני עבורי משתה גדול, ובוא תכנסי שרים רבים ונכבדים כדי שיכירו אותי מכאן ואילך וידעו שאני הפכתי לשר חשוב ורם מעלה. את רוצה? תעשי סעודה גדולה ותביא את כל השרים הכי חשובים, את כל המלאכים הכי חשובים ותודי להם ותגידי להם מי אני. סכימה אלמנה. ביום המיועד ערכה משתה גדול ובאו אליו שרים רבים. עם עלות השחר הסתיים המשתה וכולם הלכו הביתה. לפני שהלך האיש אל חדר משכבה של אלמנה כדי להיות איתה, אמרה לו, אתה תהיה איתי, עושים מסיבה, זה לא סתם. היא יצאה תחילה אל חצר הארמון, כי הוא היה צריך ללכת לשירותים, ופעם השירותים לא היו בתוך הבתים, זה היה בחוץ, אז הוא יצא חוצה לרגע. ופתאום שהוא יוצא לרגע, כי מרוב שהוא שתה, וזה היה צריך שירותים, פתאום שהוא יצא החוצה, הוא שומע כל הנחות, כל יללות, כל צעקות, הוא לא מבין מה. מה קרה? הוא שומע בכי, הוא לא מבין מה קרה. אז הוא הלך לכיוון הכל, והוא רואה יהודים שאסורים, ופעם המאסר היה בבית הבור. מתחת לאדמה, במקום חשור, במקום מרתב, בלי חלונות, בלי כלום, שומע יהודים בוכים. אז הוא שואל, הוא שומע אימא וילדים בוכים. אז הוא שאל את האימא, למה את בוכה? מה קרה לך? אמרה לו, בגלל שאני לא שילמתי לאלמנה הזאת פה, שנמצאת פה במבצר הזה, אני לא שילמתי לה את המס, את המחס שאני חייבת לה, אז היא זרקה אותי ואת הילדים שלי בבית הסוהר. הייתה אישה אלמנה בלי אבא, בלי בעלה. שמע האיש את קולם של היהודים שהיו קוראים, אוי, אוי, רחמו עלינו, התקרב אליהם. ושאל אותם לסיבת מאסרם, וגם הם אמרו לו אותו דבר. ישבו שם ממש המון כלואים יהודים, והם אמרו לו את הסיבה. אז נהפכו רחמיו עליהם, זה יהודי. יהודי הבסיס שלו זה הוא רחמן, הוא לא יכול להתעלם. והוא הלך אל האלמנה ואמר לה, תשמעי טוב, אני רוצה עכשיו שתשחררי את כל השבויים שנמצאים שם. תשחררי את כולם מבית הסוהר שלהם. היא עכשיו כל כך חמדה ורצתה אותו, מה שהוא אומר לה היא עושה. היא שחררה את כולם. לקח האיש עגלה וסוסים, הושיב את השבועים עליה ושלח אותם לכולם לביתם בשלום. אמר לנהג, כל אחד תוריד אותו ליד הבית. שאף אחד לא יצעד ברגל, תוריד אותם ליד הבית. ככה קיים האיש את מצוות פדיון שבועים. אבל כידוע, מצווה גוררת מצווה. מצווה גוררת מצווה. בגלל שהוא עשה מצווה אחת, אז הוא החליט פתאום הלב שלו נטה לעשות עוד מצווה. ועכשיו הוא חשב, איך אני אשכב עכשיו עם אישה גויה ואני אחטא לקדוש ברוך הוא? אני אלך עם גויה עכשיו? אוי ואבוי, מה עשה? כשהוא חזר עם העגלה והסוסים, הוא אמר לו, רד רגע, תפס את העגלה והסוסים וברח משם. ברח באמצע הלילה. באותו הזמן פסקו את דינו של האיש בשמיים. בגלל שהוא עסק בפדיון שבועים, וגם במקביל עמד בניסיון החטא הקשה הזה של תאווה, הוא היה עם האישה, יכול עכשיו להיות מסודר לכל החיים, הוא שני דברים גדולים הוא עשה. פסקו בשמיים שכל מה שיגזור יהיה חייב בית הדין של מעלה לקיים. מה שהוא מוציא מהפה אנחנו עושים. מה שהוא מוציא מהפה חייבים לקיים. כשאמרו את זה, פתאום נעשה רעש בעולמות העליונים. למה? הרי הבן אדם הזה עכשיו יכול לבטל את כל הגזרות שבדין של מעלה, שהוא רוצה להנחית על עם ישראל, אם חס ושלום הם חוטים או דברים כאלה, הוא יכול לבטל את הכל, מה נעשה? הרי עכשיו גזרו שכל מה שהוא יגיד, יקרה, הוא יכול לבטל את כל הגזרות. כי התרגה עליו מידת הדין. אמרה, בוא נעשה הסכם, איך זה נקרא היום? הסכם פשרה. בוא נעשה הסכם פשרה. מידת הדין דיברה עם הבית דין. אמרה, בוא נעשה אותו שיקור. הוא יהיה שיקור נצחי. הוא ישתה וישתכר בלי סוף. הוא תמיד יהיה רדום, תמיד יהיה יושן. הוא בקושי יוצא מילים. זה מה שנעשה. וזה מה שהיה. עכשיו אמר להם הבעל שם טוב, אתם יודעים למה מתקיימים דבריו של השיקור הזה. באמת סכנה גדולה לבקש ממנו שיגזור על בית הדין שבשמיים. אבל לדבר שנוגע לכלל אחינו בית ישראל, מוכרחים היינו לכך. ועכשיו תדעו לכם, אני לא סתם שלחתי אתכם לשמה, אני רציתי שתלמדו תלמידי היקרים, כך אומר להם הבעל שם טוב, תראו מה כוח של מצווה אחת. שמצווה אחת גוררת מצווה, ובעקבות זה תראו איזה רעש גדול בשמיים. יהי רצון שזכותו של הבעל שם טוב הקדוש תגן בעדנו, בעד כל ישראל אחינו.